השיח הפוליטי בישראל הידרדר לשפל חסר תקדים. הפוליטיקה הפכה לזירת אגרוף של הסתה ופילוג. האווירה האחורה הזאת חלחלה מטה, אלינו. הפכה אותנו מאחים לאויבים, אפשרה לפחד מהשונה לסדוק את השלם, אותנו. בקיץ האחרון קלו כל הקיצים. הבנו שאנחנו חייבים למנוע את הרצח הפוליטי הבא. מנכלית תנועת דרכנו, פולי ברונשטיין ויושב ראש מועצת אפרת, עודד רביבי, יזמו מהלך חסר תקדים. 24 ארגונים ללא שיוך מפלגתי חברו לקואליציית הארגונים הגדולה ביותר שהוקמה אי פעם בישראל. עברנו את הארץ לאורכה ולרוחבה, נפגשנו עם עשרות אלפי אזרחים ואזרחיות מכל הקבוצות, מכל הגילאים, מכל המגזרים. קיימנו פעילויות חברתיות ומעגלי שיח, והנחנו את העקרונות לשיח ציבורי ראוי ומכבד. ניסחנו יחד את מסמך אמנת השיח הישראלי. אתמול זה קרה באפולה, כי מישהי פשוט צפרה, ומחר זה מישהו שפשוט יתווכח ויחטוף גם בהתאם. ומחרתיים זה הילדים שלכם שהולכים לבית הספר ויחטפו סתירה כי זה בסדר. תקשיבו, הפתרון נמצא כשאתה באמת עוזב רגע, מבטא רגע על המבצר שלך ומנסה להבין ולהקשיב לאחר. אמנת השיח הישראלי היא כתב התחייבות שבו על אף וחרף המחלוקות בינינו, אנחנו מתחייבים לשיח נקי מפילוג, שנאה והסתה. זהו כתב התחייבות שבו אנחנו דורשים מנבחרנו מנהיגות אחראית. אנחנו דורשים מהם כנות, שקיפות והבטחה לפעול למען הטוב המשותף ולהפסיק עם הפלגנות, לאחד בין השבטים השונים בישראל. אמנת השיח הישראלי הוגשה לנשיא המדינה, מר ראובן ריבלין, שאימץ אותה ויצא בקריאה נרגשת ל-120 חברי הכנסת לחתום על אמנת השיח הישראלי ולפעול לאורה. ישראל עומדת השנה לפני מערכת בחירות, לב ליבה של הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו חייבים לדרוש מנבחרנו לחתום על האמנה, להתחייב למשחק פוליטי הוגן והתנהלות מתונה. רק אלה ימנעו את הרצח הפוליטי הבא. חתמו גם אתם על אמנת השיח הישראלי, ויחד נשמור על הבית שלנו. יחד נשמור על ישראל.